יונה, יונתי, שיר ליונה, כתבה ריקי זקן. יונה אחת באה היום להקשיב לקולי הרך. יונה אחת באה לשמוע עם היום אני עצוב או שמח. יונה יונתי, טוב שבאת, יקירתי. גור גור גור, היא רק עונה, והנה הגיעה עוד יונה. יונה ועוד יונה, יונתיים, באו אליי השתיים. והן עושות לי גור גור גור, והן אומרות לי אור אור אור. הומות לי יונותיים ועפות אל השמיים.